בבקשה. לגבי ההתייחסות הנכונה לכל מה שקשור למיטה של המן ותליית בניו. אם המן זה חומר גלם לעבודה, למה הורגים אותו? איך נכון להבין את זה? תולים אותו על העץ. מה זה שתולים את המן ואת עשרת בניו על העץ? אחר כך ביקשה גם את בניו שיתלו על העץ. אז אנחנו יודעים שלקליפה יש בניין אחרי חטא אדם הראשון. והבניין של הקליפה, אנחנו רוצים לתלות אותה על עץ החיים. הוא הכין את עץ הדעת כדי לתלות את מרדכי. הוא רוצה עץ 50 אמה, שהוא כנגד המדרגה של מרדכי, שהיא מדרגת בינה, שהוא רוצה לתלות אותו על בחינת גר דה בינה, שיקבל גר דה חוכמה, ועל ידי זה הוא יתלה אותו על העץ. ואומרים לו, להפך, ברגע שאנחנו משיגים את 50 שערי בינה, ומרדכי משיג אותו, אז תולים דווקא את המן. את המן תולים על העץ. כל אחד חושב שהוא יכול לבוא לנצח בגרדה בינה. מי נצח בגרדה בינה? אז אנחנו נמצאים, לא נמצאים בגרדה בינה, נמצאים בזדה בינה. זדה בינה זה אומר שיש שם רצון לחוכמה, יש שם ממתת שערים מבחינת ענה בכוח. אם קונים את השער ה-50, כמו בחג השבועות, מקבלים את התורה, מקבלים את עץ החיים. הכוח לקבל את השער ה-50 היא על ידי הליכה למעלה מהדעת. ההליכה למעלה מהדעת, או שבה באים עם נון שערי תומה, במצרים היה ממתת שערי תומה. פה יש נון שערי קדושה כנגד מה שרצה להפיל אותנו בנון שערי תומה. על מה רוצים לתלות? כשתולים על העץ, על מה רוצים לתלות את כל התיקון של המן? כי המן מופיע כרצון גדול עם קליפה. הוא, אבל באה אסתר ואומרת, אני לא מסתפקת בכלל, אני רוצה גם את הפרטים, שגם את עשרת בני המן, שהם כנגד עשר הספירות של בחינת המן שהוא הכלל, גם את זה אני רוצה לתלות על העץ, לא רק את הכלל של התיקון, גם את הפרטים שבתיקון. לא מספיק לי רק חג, שיהיה חג השבועות, אני רוצה גם את הפרטים עד להגיע למציאות הזאת. כן, שאלה נוספת, מה בין הצום בי' ג' באדר לבין שהצום שהיה על אסתר 3 ימים בניסן? אז הצום, היא אמרה, צומו עליי. אומרת להם אסתר, צומו עליי 3 ימים. למה צריכים לצום עליי? אפשר לצום. אז קודם כל, מהו הצום? אז צריך לומר, שהצום הוא נקרא כמו שומר בעל הסולם ביום הכיפורים ושאר הכוונות, להערה של בעל הסולם, שצום הוא החיצוניות של הפנימיות והתפילות זה הפנימיות של הפנימיות. היא אומרת צומו, אבל לא סתם תצומו, תעשו צום כדי להיות יותר בריאים. אל תצומו עליכם, תצומו על השכינה הקדושה שהיא אומרת עליי. מי זה השכינה הקדושה? היא נקראת מלכות, שמלכות נקראת תפילה. לכן היא אומרת צומו עליי, שצריך לחבר את שני הדברים. אם היה רק צומו, זה רק חיצוניות. אם היא אומרת עליי, זה פנימיות. פנימיות זה פנימיות. גם צום זה חיצוניות זה פנימיות. כל למה נועד הצום? לוותר על החיצוניות ולבוא לנקודה הפנימית. היא אומרת להם, תראו, לנו היה כבר שורש לתיקון. שורש לתיקון של כל מה שהיה, אומרת למרדכי, אתה זוכר כשהייתי קטנה, לא הייתי נרדמת, היית בא מספר לי סיפורים לפני השינה, ואני זוכר סיפור אחד שנחרט על ליבי. סיפרת לי איך הרגו את זרש, לא את זרש, את ושתי. אומר איך הרגו את ושתי, ותמיד היית מספר לי, והיית מתפעל מזה, ולא הבנתי עד היום. היית מספר לי שזה היה ביום הכיפורים. וכל פעם כשהיית אומר יום הכיפורים, היית מתרגש, ואני לא הבנתי מה ההתרגשות הגדולה. אחר כך במשך השנים שחשבתי וראיתי והשגתי, אז ראיתי שיום הכיפורים, שם אין שליטה לבשת לסיטרא אחרא, שיש שליטה בכל השנה
לסיטרא אחרא, אבל אין לה שליטה ביום אחד בשנה, שאין בו אכילה ושתייה, שזה יום הכיפורים. יום הכיפורים, שזה הנקודה הפנימית שבאדם, זה השורש לפנימיות, שם אין שליטה לאותה קליפה ששולטת רק על החיצוניות, רק על החצי דבר. ומכיוון שאני מבינה שהצום הזה, דהיינו הוויתור על החיצוניות, הוא התיקון, על זה הם לא יכולים לשלוט, אז אם אני הולכת למלך, אחד דתו של מי שלא יושיט לו את היסוד, את הכוח של המסך, את השרבית, אם לא יגיש לו את השרבית, אז אחד דתו למות. אז איך אני יכולה לבוא לבקש אור חוכמה, אם אני לא עושה את זה מבחינה פנימית? לכן צומו עליי. למה הם יצומו? שאת הצומים, את כן, גם אני ונערותיי, אבל צריכה את כוח הכלל. כי אתם מייצגים לי את כוח הכלל, וגם אני צריכה לעשות את הצום הזה. והצום הזה שאני עושה, ואתם עושים, נותנים לנו את הכוח, את הכוח לעשות את התיקון. שלושה ימים של התיקון, ודווקא מצד היכולת להשיג את האמונה. היכולת של האמונה הגדולה היא באה מצד האבות, מצד ג' קווים. מה שהיה שם בקו אחד, ששם הייתה, היה חטא. החטא היה בקו אחד, כמו בשבירת הכלים, שהוא בא בנקודה השביעית, שהייתה למטה בנקודה השביעית, שהם חטאו בשבעת ימי המשתה, וביום השביעי של המשתה הם חטאו ביום הכיפורים. אז זה היה כל השבעה ימים, והשיא היה ביום הכיפורים שהביא את זרש, את ושתי, והרג אותה. אבל שם היה התיקון הגדול, שם הייתה הרפואה למכה שרצה להרוג את עם ישראל, נתן להם זמן לעשות תשובה, ולא עשו תשובה. לא עשו תשובה במשך כל התשע שנים האלה שחיכה להם. כי בשנה השלישית למלכו של אחשוורוש, אז היה המשתה. ובשנה ה-12 למלכו, אז היה עניין עם המן הרשע, שרצה להרוג את היהודים. אז לכן הצום בהתחלה היה בבחינת קו אחד ביום הכיפורים, שם חטאו. אז התיקון בבחינת ג' אבות, בבחינת ימין, שמאל ואמצע, כמו התיקון של ההבדל בין עולם הצילות לעולם השבירה. בעולם השבירה היה חטא בקו אחד, שהייתה שביעית, ופה היא הייתה רק רביעית לאבות, מלכות שעלתה לבינה בבחינת הדסה, שהדסה היא בחינת ההי מלכות, שהייתה בתחתית ההדס, שהדס זה ג' אבות. לכן מבחינתה זה היה התיקון. כתוב בגמרא שמבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק. לא שאני מנסה לרמוז משהו, אבל מה זה אומר בפנימיות? שאלה שנייה, בהתחלה כתוב שאין לאסתר אביהם, אחרי זה פתאום... שאין מה? אין לה אביהם, לפי מה שהרב גם דיבר על זה, ואחרי זה כתוב שפתאום בת אביחיל ובת מרדכי, אז פתאום יש לה הורים. זה הרבה גדול. אז שאלה ראשונה, זה מראה שבני ברק הם צדיקים גדולים. מכיוון שבני ברק למדו תלמידה, בניו של המן, בני בניו של המן, הכוונה היא שלקחו גם את הכוח הזה של המן, בהשתוקות גדולה להידבק בבורא. ואם רצית לרמוז אולי שבבני ברק אין אנשים צדיקים, אז חס ושלום, בבני ברק יש אנשים צדיקים ביותר, שלומדים תורה ומשקיעים, ואני לא אומר את זה בציניות ולא בצחוק, שמשקיעים את חייהם בדרך תורה, ומוכנים לוותר על הרבה חיצוניות, והלוואי, הרבה מאיתנו גם יהיו מוכנים לוותר על כל כך הרבה חיצוניות בשביל להשיג. גם אם חלק קטן מהם עושה את זה רק בחיצוניות התורה, אבל עצם זה שמוכן אדם להקדיש את נפשו, מרצו, משאביו, לעניין של תורה, יש בזה דבר עצום ונכבד ביותר. אז לא כדאי לצחוק עליהם. מה זה שאין לה אב האם? אבא הם נקראים אבא ואימא. היות ואבא ואימא בעולם, מי שעשה את אסתר, מי שהיה צריך לעשות לה כוח של להיות בת, זה אבא ואימא. אבא ואימא זה עולם הניקודים נשברו, או לבושי המוחין שלהם גם נשברו. ומכיוון שהם נשברו, היה צריך לגדל אותה בצורה אחרת.
ויש אבא ואמא כנגדם בעולם האצילות. אז לא היה לה אבא ואם, כמובן יש את התירוץ הרגיל בחיצוניות, מתי לילד אין אבא ואם, ממתי האבא נקרא אבא? מאז שהוא בא, וביום הראשון להיריון הוא כבר נקרא אבא. מתי אמא נקראת אמא? רק כשהיא יולדת. אבל אם האבא היה יום ראשון של ההיריון והוא מת אחר כך, לפני שהתינוק נולד. אז אם הוא עוד לא נולד ואחר כך הוא יוולד, ואבא כבר מת בזמן ההיריון, אז אין לה אבא, וזה מה שקרה עם אסתר. קודם, האמא שלה נכנסה להיריון, ואז האבא מת, והאמא מתה בדיוק ביום של הלידה, יחד עם הלידה היא מתה, אז היא גם לא נהייתה אמא. אז היא נולדה, והיא נולדה, והאמא שלה מתה, ואז הוציאו אותה מהבטן, כשהאמא שלה כבר מתה. אם הוציאו אותה מהבטן, אז זה לא אב ולא אם. אבל מה אנחנו נאמר את זה בפנימיות? שברגע שרצו להוליד את בחינת המלכות מחדש, אז אותה מלכות אין לה אב ואם, הכוונה היא שהיא נגנזה ברדלה, ואין לה אבא ואמא. היה עוד תיקון שנקרא תיקון של, איך נגיד שיהיה ברור, גניזו דה אבא ואמא אולי נגיד, או הגבעת ראשי ירחין, שאי אפשר לקבל את האור הגדול לאותה מלכות. והיא לא יכולה לקבל את האור הגדול. זה בעיקר גניזו דה אבא ואמא, זה אומר שאי אפשר לקבל אתגר דה חוכמה. אז אין לה אבא, אין לה אבא ואם. אבל נתנו לה אבא ואם אחרים שנקראים מורדכי. מורדכי הם נקראים אבא ואמא דה אצילות. אבא ואמא דה אצילות הם דווקא שייכים לבינה ולא לחוכמה. שייכים לבינה מצד עולם אצילות שנקרא מה. והם קיבלו כוח של חסדים מחוסיים, ולכן היה אומן את הדסה. הוא גידל אותה, אבל בצורה של השפעה. איך אפשר לגדל אותה בצורה של השפעה? הרי הטבע שלה היא רצון לקבל. לכן בהתחלה גידל אותה בהשפעה, ורק כשהייתה מוכנה, דהיינו שיכולה לקבל את הרצון לקבל, אבל רק למעלה מפרסה. מה שהיא עשתה בעולם הניקודים, היא קיבלה ורצה לקבל את האור, אבל גם למטה מפרסה. אמר לה, זה לא, את צריכה להיות גדלה, אבל רק במקום של השפעה, במקום של עולם הצילות, וכך גידל אותה. יש עוד חלקים, יש עוד התפתחות לכל הגדילה שלה, צריכים לראות בכל המגילה, יש שהוא מעניין שאולי צריך לעשות רק על אסתר, איך היא זזה במגילה עד שהגיעה למקום שלה. אז זה מה שכתוב שאין לה אב ואם, ואחר כך כתוב שכן יש לה אב ואם. אביחיל זה מרדכי, זה אותו עניין? כן, לא. אביחיל זה דווקא מעולם הניקודים. כי נגיד בסוף המגילה אז פתאום אומרים שהיא בת אביחיל ומרדכי, או שזה מצד התיקון יותר? לא כתוב ככה. שאלה נוספת, כתוב, איך ייתכן שלא ידעו שמרדכי דוד של אסתר? כשהוא כל כך מפורסם, למה חוסר, אני לא אקרא את מה שכתוב, למה חוסר היגיון כזה? למה אני לא אקרא את זה? כי היגיון צריכים לראות. אפשר לומר, למה אנחנו כאלה חסרי היגיון שלא מבינים את ההיגיון של התורה? אז אוקיי, נקרא את זה ככה. איך ייתכן שלא ידעו שמרדכי דוד של אסתר כשהוא כל כך מפורסם? ולמה אנחנו כאלה חסרי היגיון שלא מבינים את זה? תשובה. תשובה. אז פה מוסיף הרב יונתן כהן שהם היו בני דודים. אבל בכל זאת, אם היא הייתה קרובת משפחה שלו, למה לא ידעו מזה? תשובה, אותו הכירו, הוא היה מפורסם, אבל היא לא הייתה מפורסמת. כי הבת היא צנועה, והמלכות לא הייתה מפורסמת. המלכות לא מפורסמת כי היא נגנזה ברדלה, והיא צנועה בתביעה. כי מה שנולד בעולם הצילות בהתחלה זה רק זעיר אנפין, בבחינת ואק, והיא הייתה רק נקודה. הנקודה היא לא נראית. מכיוון שהייתה נקודה והיה צריך לגדל אותה, והיא עצמה נגנזה ברדלה, אז באותה נקודה, לכן היא הייתה נסתרת מכל רואיה, ואותה גידל, בזה שאלה אותה לבינה, ונתן לה כוח של ג' קווים. לכן היא הייתה נסתרת, בהתחלה קראו לה הדסה, היה אומן את הדסה, נתן לה את כוח האמונה, כי אותה מלכות שנגנזה ברדלה, אי אפשר היה לגדל אותה, אסור היה, אבל אותה
היא הייתה נסתרת, אבל אותה התחיל לגדל על ידי בחינת אמונה. כך האדם צריך לראות, שבהתחלה הרצון האמיתי שלו, האני האמיתי שלו, לא ידוע. שואלים אותו, תגיד לי, יהודי יקר, מי אתה? אומר לו, קוראים לי ראובן. אומר, כן, אבל מי זה ראובן? מה, ראובן זה העיניים שלך, האוזניים שלך? הרי התאים של האדם מתחלפים כל הזמן. אז מי אתה? האם כשהיית קטן והיית גדול, זה אותו אחד? האם כשתגדל יקראו לך משה? אומר, לא, תמיד יקראו לי ראובן, למה? מה זה מייצג? מי זה הנקודה הפנימית שבך? אומר, אני לא יודע. זה שהייתה נסתרת. אבל איך אני כן יכול להכיר אותה? רק על ידי זה שקודם כל היא באה בצורה של אמונה, בצורה פנימית, שאמונה זה נקרא פנימיות, ואז מהנקודה האמונית הפנימית אפשר להשיג, לראות על ידי צורה שלוקחים את הרצון הגדול מהמן, למרות שהוא בא מהמן, לוקחים את הרצון הגדול מהמן שהוא מאתגר את הנקודה הפנימית, ואז נותנים את הצורה של הנקודה הפנימית של האמונה לאותו רצון של המן, ואז זוכים בבית המן. יש לי שאלה, במגילה כתוב שבקטן מטרת שרצו להרוג את המלך אחשוורוש, ומורדכי אמר לאסתר את זה, והוא אמר גם להגיד, להגיד למלך אחשוורוש שרוצים להרוג אותו, וככה הוא בעצם מנע את זה שהרגו את המלך אחשוורוש. ואז השאלה שהיא, למה מורדכי רצה למנוע את זה שיערו את המלך אחשוורוש? כתוב המלך אחשוורוש הוא מנע להרוג או שאת המלך? כתוב, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ואחר כך מה כתובה בהצלה? כתוב, ויבדע דבר למורדכי ויגיד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר, למלך. המלך בשם. מה זה המלך? מלכו של עולם. אז אחד שכתוב המלך אחשוורוש, איך זה נראה? אז קודם כל מי אלה בגדלן ותרש. אדם רואה, מרדכי היהודי, היה ראש הסנהדרין. שני אנשים, הוא ישב בחצר שער המלך. חצר שער המלך היה מקום גדול, זה לא היה... כשישב בשער המלך, אז שער המלך זה לא היה שער עם דלתות. שער המלך היה אולם גדול, שזה היה השער, לפני שנכנסים לארמון. אז אנשים היו יושבים קודם שם, לפני שנכנסים לארמון. אז במקום הזה שהיו יושבים, הוא ישב. אבל לא היה, נראה כי אני, הוא עזב את הסנהדרין. והיה יושב שם, היה ראש הסנהדרין. ראש הסנהדרין היו אנשים שידעו את כל השפות. למה ידעו את כל השפות? והם צריכים לחקור את העדים, והכי נכון לחקור את העדים בשפה שלהם. הם היו יודעים את השפה של הפושעים, של הגנבים, של הרוצחים, של כל השקרנים, היו יודעים איך הם, איך אומרים, מתחמנים. הם היו יודעים איפה נקודת השקר שלהם. קצת דומה ליוסף, שממנו בא מרדכי, לבנימין, לידו, ידע בדיוק את כל ה-70 מדרגות של פרעה הרשע, ועלה 70 מדרגות כי ידע את כל השפות. אז הוא שומע, כך אדם בתוך עצמו שומע, שבקטן ותרש האנוכיות שבהם והגאווה רוצים להרוג את המלך אחשוורוש. מה הם אומרים? בואו נהרוג את המלך, הוא מפריע לנו. הוא מפריע לנו כי הוא לא נותן לנו אפשרות לחיות את התאוות שלנו. בואו נהרוג אותו, בשביל אנחנו צריכים כזה משהו שמולך עלינו. נגיד כולם שווים, כל הרצונות שווים. יש כזה אפילו שכל, ראש, שאומר לי, את זה תעשה פה, את זה תעשה פה, אני לא רוצה שליטה, אני רוצה לעשות מה שבא לי. והם רוצים להרוג את המלך, אומר, רגע, אבל אם רוצים להרוג את השליטה הזאת, הם רוצים בלי מלך, הם רוצים שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה, אומר, זה לא טוב, אומר לאסתר, מה שהם רוצים לעשות אפילו מבחינה חיצונית, מבחינתנו זה להרוג את המלך. אז היא הולכת ואומר, הם רוצים להרוג את מלכו של עולם, אבל איך אצלהם זה נתפס? גם מלך רגיל הם לא רוצים, הם לא רוצים שליטה של שום דבר, אף אחד לא יגידים מה לעשות. את זה הוא לא נתן ולא אפשר לעשות. יש לכם שאלות מצוינות, אבל הגיעה שעת התפילה. אני מציע שתכינו את השאלות האלה לסעודה.